היי, שלום לכולם, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איך אני מתאמן עם סוכרת ותזונה דלה בפחמימות. כל זה תוך כדי שאני שומר על סוכר מאוזן בדם, 24/7, לפני האוכל, אחרי האוכל ובזמן האוכל, לפני האימון, אחרי האימון ובמהלך האימון. אני מאמין שכל מי שנכנס לאתר שלי ולערוץ שלי יודע כבר שיש לי סוכרת. להתאמן עם סוכרת ולשמור על סוכר מאוזן בדם זה אפשרי וזה אפילו נעשה קל יותר עם הזמן, בתנאי שעושים את זה נכון. מה זאת אומרת? בסרטון הנוכחי אני אפרט את העקרונות שבעזרתן אני מצליח להתאמן ולשמור על הסוכר שלי מאוזן בדם. גם אל התובנות האלו הגעתי אחרי לא מעט דם, יזע ודמעות, תרתי משמע. לאחר שנים של ריצה למרחקים ארוכים, השתתפויות בתחרויות, ולא מעט שנים כמפתח גוף, כאשר חלק מהזמן התבססתי על תזונה עשירה בפחמימות, חלק מהזמן התבססתי על תזונה טבעונית, וחלק מהזמן על תזונה קטוגנית מלאה, אפשר להגיד שעשיתי לא מעט טעויות לאורך הדרך. מי שעוקב אחריי יודע שאני כבר שנים מבסס את התזונה שלי אישית על מזונות מן החי מראש עד זנב, מה שנקרא nose to tail, ושאני מגביל את כמות הפחמימות שאני אוכל. כך אני מצליח לאזן את הסוכר בדם לערכים של אדם שאין לו סוכרת. כלומר, בין 70 ל-100 מיליגרם לדציליטר, לאורך כל שעות היממה. המטרה שלי כאן היא לא להימנע מפחמימות לחלוטין, ואני לא מאמין בזה, אלא להימנע מהן מספיק כך שאני לא אוכל לראות את ההשפעה שלהן על הסוכר בדם. ואני יכול לראות את זה דרך הגלוקומטר והמד סוכר הרציף שלי, בלי בעיה. אני חושב שהסרטון הזה יהיה חשוב עבור כל סוכרתי שמעוניין לעסוק בפעילות גופנית, אבל גם עבור כל בן אדם המקפיד על תזונה דלה בפחמימה והוא ספורטאי. בין אם מדובר בעיסוק בספורט חובבני או מקצועי, סוכרת סוג 1 או סוג 2, צעירים או מבוגרים, נשים או גברים. אני מאמין כי העקרונות אותם אני אפרט בסרטון הזה יעזרו לכם לקצר את הדרך לאימון איכותי ומאוזן, ולמנוע מראש קפיצות ונפילות בסוכר שחלקן יכולות להיות אפילו מסכנות חיים. מעבר לכך, שמירה על כושר גופני ועל כוח גופני בכללי יסייעו במניעת סיבוכי סוכרת בעתיד וישפרו את החיים בהווה, כאן ועכשיו. אז איך באמת נצליח להתאמן ולשמור על רמת ביצועים גבוהה? כל זה בזמן שאנחנו אוכלים כמות מינימלית של פחמימות ושומרים על הסוכר שלנו בדם מאוזן. נתחיל מאירובי ואנאירובי. אני בטוח שכבר שמעתם את המונחים האלה, אירובי ואנאירובי, אבל מה זה באמת אומר? השרירים שלנו מורכבים מסיבים ארוכים שמתקצרים ומתכווצים כאשר הם מבצעים עבודה כמו הרמת מסע או הזזת הגוף שלנו. כל סיבי השריר דורשים מולקולות עתירות בשומן או עתירות בגלוקוז על מנת לתפקד. חלק אחד של סיבי השריר הם הסיבים המנצלים את המטאבוליזם האירובי כדי להפיק אנרגיה גבוהה מכמויות קטנות של גלוקוז וחמצן. סיבים אלו יכולים לעמוד בעומסים קלים לפרקי זמן ממושכים, והם הסיבים העיקריים שפועלים בזמן אימון אירובי, כמו ריצה, הליכה למרחק, ריקוד, הליכות ביום יום, שחייה קלה, רכיבה מאוד קלה על האופניים, ועוד פעילויות לא עצימות במיוחד. החלק השני של סיבי השריר הם הסיבים שנועדו להרים מסעות כבדים לזמן קצר. הם דורשים אנרגיה בקצב מהיר, ולכן הם חייבים להיות מסוגלים לייצר אנרגיה בזמן קצר יותר מהזמן שלוקח ללב לפמפם דם להספקת חמצן זמין. תהליך זה נקרא במילים אחרות מטאבוליזם אנאירובי, והוא מבוצע בין היתר בעזרת אותם סיבים הדורשים כמויות גדולות יותר של גלוקוז כדי לבצע פעילות עצימה ומהירה. קצת על רמות סוכר בדם בזמן פעילות גופנית ממושכת. פעילות גופנית משפיעה לא מעט על רמות הסוכר בדם, ומהסיבה הזאת היא כנראה תקשה על המאמצים של סוכרתיים לאזן את הסוכר בדם, בייחוד כאשר הם לוקחים תרופות להורדת הסוכר בדם, כמו מטפורמין ואינסולין, שהוא לא תרופה אלא הורמון. מאמץ גופני ממושך יוריד את רמות הסוכר בדם בגלל יעילות העברת הגלוקוז בתאי השריר. ברוב המקרים הנפילה ברמות הסוכר בדם שקורית בזמן פעילות גופנית תהיה פתאומית. יש כמה תנאים שצריכים להתרחש כדי שהנפילה בסוכר בדם תהיה פתאומית, והם שהמאמץ חייב להיות ממושך, אינסולין חייב להיות נוכח בדם, והסוכר בדם לא יכול להיות גבוה מדי. רמות סוכר בדם בזמן אימון כוח. קיים מיתוס בעולם הרפואה האומר כי פעילות גופנית תמיד תוריד את רמות הסוכר בדם. זה לא לגמרי מדויק. אימונים מאומצים ומהירים כמו אימון משקולות אינטנסיבי, שחייה בעצימות גבוהה, ספרינטים, טניס, כדורגל, יגרמו לשחרור מיידי של הורמוני סטרס, כדוגמת אפינפרין וקורטיזול, והם בתורם מאותתים לכבד ולשרירים להמיר גלוקוז אל זרם הדם, על ידי המרת גליקוגן לגלוקוז מתוך מאגרי הגליקוגן. אצל אדם לא סוכרתי, בתגובה לעלייה ברמות הסוכר, הלבלב יפריש כמויות מסוימות של אינסולין, כדי להוריד את התגובה הזאת של העלייה ברמות הסוכר. כלומר, רמת הסוכר בדם תעלה לפרק זמן קצר, אך בסופו של דבר בגוף שמתפקד בצורה תקינה, הסוכר הזה ירד די מהר. אז כמו שהבנו, פעילות מאומצת וקצרה עלולה להעלות את הסוכר בדם, ופעילות
מתונה וממושכת עלולה להוריד את רמות הסוכר בדם. עבור סוכרתיים סוג אחד שהלבלב שלהם כבר לא מייצר אינסולין, ככל הנראה יהיה צורך במתן איזשהו בולוס, כלומר מנת אינסולין, כדי לחסות את הקפיצה הזאת שמתרחשת באימון עצים ומהיר. על כך יש להתייעץ עם הרופא סוכרת, כמובן. איזון בעזרת פחמימות מהירות. גופם של אנשים שלא נוטלים תרופות להורדת אינסולין או שלא לוקחים אינסולין באופן חיצוני, כלומר שאין להם סוכרת בכלל, מסוגל להגיב בזמן ולבטל את הנפילה הזאת בסוכר שעלולה להתרחש לאחר שחרור האינסולין שאמור לחסות על הקפיצה בסוכר בדם. אך עבור סוכרתי שהזריק על אותה עלייה בסוכר בדם, זה יהיה בלתי אפשרי לבטל את הזריקה שאותה הוא לקח. ולכן לפעמים הוא יצטרך להשתמש בגלוקוז, כלומר פחמימות מהירות כמו דקסטרוז וטבליות גלוקוז שעשויות מדקסטרוז, כדי לחסות את אותה נפילה בסוכר בדם. לפעמים מומלץ לחסות את הפעילות הגופנית מראש אם אנחנו יודעים שהנפילה בסוכר בדם עומדת להגיע ואנחנו כבר מכירים את המצב באימון שבו אנחנו מרגישים תשושים וחלשים ועם סחרחורת. במצב הזה מומלץ למדוד את הסוכר בדם ולדעת בדיוק שיש לנו באמת היפוגליקמיה, כלומר סוכר נמוך בדם, ובאימון הבא נדע לקחת מראש גלוקוז כדי לחסות את הנפילה הזאת מראש. אני משתמש בטבליות גלוקוז או באבקת דקסטרוז שהיא אותו חומר שמהם עשויות הטבליות, וזה עוזר לי לאזן את הנפילה בסוכר בדם, בכל מצב, גם בהזרקה וגם באימון ממושך. לא מומלץ להשתמש בפירות או בפינוקים מתוקים אחרים, כי אלו יהיו איטיים מדי ולא יספיקו לחסות את הנפילה בזמן, ומנגד הם עלולים לגרום לעלייה בסוכר בדם שעה וכמה שעות אפילו אחרי האימון. ובכך הם יקשו על המאמצים שלנו לאזן את הסוכר בדם. לכן טבליות גלוקוז העשויות מדקסטרוז הן המהירות והצפויות ביותר לשימוש בדיוק למצבים האלה. מינון נכון של פחמימות ותזמון הפחמימות. נדרש ניסוי וטעייה כדי לדעת איזו כמות של פחמימות תכסה באיזה פרק זמן את הנפילות בסוכר בדם. בתקופה הבאה אנחנו מדייקים את כמות הפחמימות, כמובן שמד הסוכר האישי שלכם או מד הסוכר הרציף יהיה הכלי הטוב ביותר כדי לנטר בדיוק איך וכמה כל כמות של פחמימות מהירות משפיעות על הסוכר בדם, וככה מאימון לאימון נוכל לשנות ולשפר את המינון ואת התזמון. סתם לצורך דוגמה, כאשר אדם במשקל של 64 קילו יאכל טבליית גלוקוז המכילה 4 גרם פחמימה, הסוכר שלו בדם יעלה בערך פלוס מינוס 10 מיליגרם לדציליטר. בגלל שטבליות הדקסטרוז מעלות את הסוכר בדם בערך 5 דקות, אז הם כלי מצוין עבורנו באימונים שבהם השינויים בסוכר בדם מהירים ודורשים מאיתנו התערבויות מהירות, כמו הגלוקוז שמשפיע מהר מאוד. אם הסוכר בדם נמוך מהטווח, אנחנו יכולים להשתמש בטבליה כדי להחזיר את הסוכר לטווח. לרוב בזמן האימון כדאי להמתין עד שהטבליה תעשה את שלה ובינתיים לעשות מתיחות או פעילות שלא דורשת יותר מדי מאמץ, וכאשר הסוכר חוזר לטווח, אז אנחנו נוכל להמשיך בפעילות הגופנית. מה שלי עבד וגם עובד להרבה מאוד סוכרתיים, הוא לקחת חצי טבליה כל רבע שעה. לפחות בתקופת הלמידה כדאי גם למדוד את הסוכר בדם באמצע האימון, בגלוקומטר ולא במד הסוכר הרציף, ולדעת בדיוק איפה הסוכר שלכם עומד באמצע האימון, לפני האימון ואחרי האימון. אנחנו מודדים את הסוכר בדם גם כדי לוודא שאנחנו לא יורדים להיפו מסוכן. אני תמיד מקפיד לצאת עם כמות מספקת של טבליות גלוקוז כדי לחסות את האימון הגופני אליו אני יוצא. בתקופת הלמידה אני גם נתקלתי במצבים שבהם היה עליי להפסיק את האימון באמצע, בגלל סוכר גבוה מדי או נמוך מדי. אני יודע שזה מתסכל עבור אנשים שאוהבים ומכורים לספורט, אבל זה חשוב לעשות את זה לפחות בתקופת הלמידה, וככה באימון הבא נוכל להימנע מאותה טעות שעשינו או מאותו מצב שהוביל אותנו לסוכר גבוה מדי או נמוך מדי. חשוב תמיד לזכור שכושר גופני אמיתי נבנה לאורך שנים, וזה לא אימון אחד פה או אימון אחד שם שעושים את ההבדל בכושר גופני ארוך שנים וכוח פיזי אמיתי. אימון אחד הוא חסר משמעות לעומת כושר גופני שמחזיק לשנים רבות ואפילו לכל החיים. לאחר האימון כדאי למדוד את הסוכר בדם שוב ולזכור כמה היה לנו או אפילו לכתוב את התוצאה שיצאה לנו ביומן. פעילות מאוד אינטנסיבית יכולה להשפיע על הסוכר בדם בשעות שאחרי האימון ואפילו יממה או 2 יממות אחרי האימון הגופני, אם הוא היה אינטנסיבי ועמוס מספיק. באימונים עמוסים במיוחד או משחק כדורגל מאוד אינטנסיבי לצורך הדוגמה, אני יכול לראות שינויים בסוכר בדם ונפילות בסוכר בדם אפילו יום אחרי. אנחנו נהיים מאוד רגישים לאינסולין אחרי אימונים מאוד אינטנסיביים. כמו שאמרתי, סוגי אימון שונים ישפיעו בצורה שונה על הסוכר בדם. אנחנו צריכים תמיד לזכור אם אנחנו מתאמנים באימון עצים וקצר, או אימון עצים וממושך, או אימון ממושך ובינוני, וכל אחד מהאימונים האלה ידרשו התאמות שונות.
כל כמה חודשים כדאי לחזור על תהליך האיסוף נתונים הזה של הרשימה ביומן, ככה להתאים את עצמנו לשינויים באימונים או תוכנית אימונים חדשה שמצריכה מינונים אחרים והתייחסות אחרת מבחינתכם. הרגישות לאינסולין משתנה ככל שהכושר שלכם משתפר וכנראה גם הרגישות תשתפר ותעלה. זאת אומרת שרוב הסיכויים שאם אתם מתאמנים באופן קבוע, אז הדרישה שלכם לאינסולין תרד, והאינסולין שאתם מזריקים, אותה כמות שהזרקתם לפני תחילת התוכנית אימונים, יהיה הרבה יותר יעיל ומהיר. רק מעצם העובדה שאתם מאבדים מסת שומן, הרגישות לאינסולין יכולה לעלות. נוסיף לזה את העובדה שאם בניתם מסת שריר חדשה, רק זה יכול לשפר את הרגישות לאינסולין אפילו כשאתם לא מתאמנים, בזמן מנוחה. ככל שיש לנו יותר שרירים על הגוף, אנחנו יותר רגישים לאינסולין, גם לא בזמן אימון. והגוף צורך אנרגיה גם בלי להתאמן. שרירים מעצם היותם דורשים אנרגיה, גם כשאנחנו לא עושים שום דבר. איך בונים מסת שריר על תזונה דלה בפחמימות? זו שאלה שאני שומע המון. האם ניתן לשלב תזונה דלה בפחמימות ואימון גופני? איך עושים את זה נכון? איך לא מאבדים מסה בתהליך הזה? אז יש לנו שני אלמנטים בתזונות כאלה שיכולים לעזור לנו, וזה העלאת כמות החלבון שלנו, מקורות חלבון מן החי כמו בשר אדום, ביצים, דגים, עוף. אז פשוט להגדיל את הכמות של החלבון שאנחנו כבר אוכלים, או להגדיל טיפה את כמות הפחמימות ככה שהכמות הזו לא תשפיע לנו על רמות הסוכר בדם באופן משמעותי, שנראה אותו במעקב אחר הסוכר בדם. על ידי עלייה קלה בכמות הפחמימות, כנראה נגביר את הדרישה לאינסולין, וככה גם נעודד תהליכים אנבוליים. כידוע, אינסולין הוא הורמון אנבולי בגוף. אז ככה שהעלאת כמות הפחמימות שאנחנו צורכים והעלאת כמות החלבון שאנחנו צורכים, יעודדו עלייה במסה. כל זה בתנאי שאנחנו לא מגזימים בכמות הפחמימות ולא עולים יותר מדי בכמות הפחמימות, ככה שהגוף שלנו כבר תלוי בגלוקוז להפקת אנרגיה. כשאנחנו מתאמנים בפעילות אירובית, אנחנו כמעט ולא נפתח מסת שריר, בגלל שהגוף שלנו והשרירים שלנו כמעט ולא ידרשו גלוקוז לאנרגיה. פעילות גופנית אנאירובית מתישה את השריר שלנו הרבה יותר מהר, ודורשת בממוצע פי 20 גלוקוז מהכמות שפעילות אירובית דורשת עבור תפקוד השרירים. לאחר ביצוע פעילות אנאירובית, השרירים מתחילים להתפרק ביממה שלאחר מכן, וביממה הבאה, שאחרי יממת הפירוק, הם מתחילים להיבנות מחדש. מכאן גם מגיעות ההנחיות של להתאמן יום כן ויום לא, ואפילו יום כן, יומיים לא, כדי לתת לגוף מספיק זמן לעשות את תהליך הפירוק, ולאחר מכן את תהליך הבנייה, שהוא קורה רק במנוחה, שני התהליכים האלה. כמו שאמרתי, שרירים דורשים אנרגיה כדי להתקיים, גם כאשר הם לא פועלים. כשמסת השריר עולה, גם יעילות הגלוקוז משתפרת, וגם הרגישות לאינסולין. מתי לא כדאי לסוכרתיים להתאמן? כאשר הסוכר בדם גבוה, אנחנו לא מתאמנים. וככלל, בממוצע אני לוקח את הערך מעל 160 מיליגרם לדציליטר, כגבול עליון שכל הערכים שמעליו אני לא מתחיל אימון בהם. זה מספר שמשתנה מאדם לאדם, אך באופן גורף, רמת סוכר בדם גבוהה בתחילת האימון תגרום לעליות בסוכר בדם עוד מעבר לרמה ההתחלתית במהלך האימון. זו השפעה שחשוב מאוד להיות מודעים אליה עבור סוכרתיים סוג 2 שהלבלב שלהם לא מייצר אינסולין ביעילות, וכמובן שעבור סוכרתיים סוג 1 שהלבלב שלהם לא מייצר בכלל אינסולין, כדי לחסות את העליות האלה בסוכר בדם. מה גם שרמה כזאת גבוהה כך או כך מעידה על איזשהו חוסר תפקוד. אני מקפיד לא להתאמן זמן קצר לאחר הזרקת אינסולין, למשל לתיקון הסוכר הגבוה, ואני לרוב מחכה לפחות 3 שעות מהזריקת אינסולין האחרונה, כדי שלא יהיה לי אינסולין פעיל בדם, שיגרום לנפילות מהירות וחדות בסוכר בדם. לפעמים כשמדובר באימון כוח חצים, אני מזריק בהתאם לאימון, כי אני יודע שהעלייה בסוכר בדם עומדת להתרחש. ועד כאן הסרטון הזה על סוכרת וספורט. אני מקווה שהצלחתי לעזור לחלק מכם, ואם יש לכם עוד שאלות ואתם רוצים לקבוע שיחת ייעוץ, אתם מוזמנים להשאיר פרטים בטופס יצירת קשר שבאתר, או כאן בסרטון למטה, בלינק. לעוד פרטים, טיפים ומידע, תעקבו אחריי באינסטגרם או בפייסבוק, תומר פאפה, פאפה נוטרישן. וזהו לבינתיים, נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.